הספר, בספר כמובן סיפור אהבה מרגש ומרתק, ואיך אמרו לי אנשים, ובמיוחד גברים, את כל כך מסקרנת במה שאת לא אומרת בתיאורי האהבה שלך, את מזמינה ומתקרבים אלייך ואל השמיכה, אבל את לא מרימה את השמיכה, ואת גורמת לדמיון פורה שמתפרץ. אוקיי, כזו אני. עשר שנים כתבתי, כמו שאמרתי, בלי רצון לסיים את הספר. לא יהיה לספר הזה חלק ב', כי אני חושבת שהיות ולא כתבתי כדי להיות סופרת ולפרסמו, כתבתי כדי לספר את הסיפור שהתעקש להתקיים מגיל 8. אני חושבת שזה מעט מאוד, אבל הרבה ממה שאני יכולה לומר בדקות כאלה, ואני אפנה את מקומי לסופרת שתגיע אחריי. אז רק דקה ורדה, תישארי עוד רגע על הבמה. למי שיצטרף עכשיו, חג שמח וברוכים הבאים. אנחנו מארחים היום על הבמה הזאת סופרים שהוציאו את הספרים שלהם בהוצאת הספרים קונטנטו דה סמריק, ועל הבמה נמצאת איתנו ורדה גינזך, שכתבה את הספר מאפר באת ואל אפר תשוב. וורדה, אם את יכולה להראות את הספר ולספר למי שיצטרף במשפט, מה מדבר הספר הזה? אהבת איטליה, סיפור חיים שמתעקש להתקיים, שאני חווה אותו מגיל מאוד צעיר ומצאתי אותו בגיל מאוד מבוגר, יחסית מבוגר, כן. עוד אין עלייך גיל מאוד מבוגר שתגידי את זה. אגב, אותה אהבה למשל שאני מדברת עליה, סיפור אהבה מרגש, אני מאמינה שאהבה, אם היא צריכה להתקיים, היא מתקיימת גם בגיל בוגר. אז יש